גם גולני בוחר ועדן אטיאס לערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. עכשיו? כן. בטוח? את לא תצעקי עליי? לא. אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. שעדן אטיאס המנחה באה לערוץ הילדים. אטיאס המנחה באה לערוץ הילדים. קדימה, קדימה, קדימה. תנו לכפיים, אחים, תנו לכפיים שלנו. להסתובב. נכון שהיא מאוד ילדים? עשתה לכם קצר פנטה? אז לא במחקר כפיים! למקומלל המשוגע שמחליץ מהאף מהאוזניים להפל מהעיניים ולוקחים לו טובה, תעלו לו לבמה שוי אבטלה! אני אגיד לכם מה אני רוצה, שעדן אטיאס תהיה המנחה הבאה בערוץ הילדים. אז מה אם היא לא סנדרסון ולא מושונו ולא איבגי? אולי היא אחות של מורן אטיאס, עדן אטיאס, והיא צריכה להיות בערוץ הילדים. יאללה ביי. שלום, אני סיבן נפלאות, וגם אני ממליץ על עדן אטיאס להיות מנחה בערוץ הילדים. אין יותר מתאימה מעדן אטיאס. עדן אטיאס לערוץ הילדים. רק עדן אטיאס למנחה בערוץ הילדים. בואו נשמע מזל טוב לנועם! גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. עדן אטיאס המנחה הבאה בערוץ הילדים. עדן אטיאס המנחה הבאה בערוץ הילדים. פשוט לא שמעתי פה אף אחד. מה שלומכם? גם אני רוצה שעדן תהיה בערוץ הילדים. המנחה הבאה בערוץ הילדים. עדן אטיאס המנחה הבאה בערוץ הילדים. עדן אטיאס המנחה הבאה לערוץ הילדים. גם אני רוצה את עדן אטיאס. בערוץ הילדים כלומר. גם אני רוצה את בערוץ הילדים. עדן אטיאס המנחה הבאה בערוץ הילדים.
מכבים נספר נזמר האויבים אז ידם כי גברה ירושלים שבה לתחייה עם ישראל עשה תושייה העירו גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. בהצלחה. גם אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. עדן אטיאס לערוץ הילדים. שלום חברים, אני רוצה להמליץ על עדן אטיאס לערוץ הילדים. עדן אטיאס מנחה בערוץ הילדים. אני יוסי אטיאס ממליץ על עדן לערוץ הילדים. עדן אטיאס, יקרה שלנו. אני רוצה שעדן אטיאס תהיה מנחה בערוץ הילדים. גם אנחנו רוצות שעדן אטיאס בערוץ הילדים. למה אתם מחכים? תקשיבו לי. עדן אטיאס לערוץ הילדים. בהצלחה!